אנחנו בבוקר קשה במדינת ישראל. לדעתי אנחנו בטלטלה. אנחנו פוגשים פה אירוע שהוא בראשיתו. ועדת הכלכלה בראשותי עם כל חבריה מיום כניסתנו לתפקיד, לפני חודשים ספורים, שווה וטענה כי לא יוזלו המחירים בישראל ויוקר המחיה לא ישתנה אם לא נוכל לטפל בקצה שרשרת המזון. הוועדה הזאת עשתה את רפורמת היבוא. רפורמת היבוא השפיעה על היבואנים והקלה עליהם ותייצר מסלולים של הצהרה ופשטות ללא אגרות. אבל רפורמת היבוא גם הקלה על היצרנים שיכולים לאמץ תקן אירופאי ולעבוד בפשטות מול אירופה. אנחנו נדון בחקלאות, התחלנו להתעסק בחקלאות. לא היבואנים ולא החקלאים ולא היצרנים יקבעו את המחיר במדף הישראלי. לצערי, מי שקובע את המחיר במדף הישראלי זה רשתות השיווק הגדולות והספקים הגדולים, שהריכוזיות בקרבם הולכת וגואה, גם על פי מחקר של אגף המחקר של הכנסת, כפי שיוצג היום. האירוע הראשון והמשמעותי של אקדח מעשן בסיפור הזה זה החשיפה של מעיין פרטי את המסלול של הזמנה מאתר אינטרנט מאדרין במחירים מוזלים של 23% 20% ו-30%, ושם לא, אף אחד לא יכול היה לטעון כי מדובר בחנויות, באזורים יקרים, בסחירות וארנונה. אותה אספקה, אותו עדפה, סל... העדפה מתקנת לחרדים. אוסמה סעדי, אתה דפקת איחור אופנתי כרגיל, ואתה מפריע לי, ואני אמרתי שחברי כנסת שיפריעו, הקריאות 1, 2, 3... לא שמעת עכשיו השני, אני שומע. אתה איש יקר, אז תן לי לסיים את הפתיח, ואני מקווה שכולם יספיקו היום. האירוע הראשון המשמעותי הזה חשף שרשתות מזון יכולות להוזיל סל באותם מוצרים ב-23% אם הם רוצים. לצערי, החשיפה הזאת סגרה את האתר הזה ופגעה בכולם. אז החשיפה שלנו, מעיין פרטי, הענישה את הלקוחות. הענשנו אותם. אני אתן לך עוד מעט להתייחס. האירוע השני שהחל אתמול הוא אירוע מבורך שבו רשות התחרות ביצעה חקירות והחרמה של טלפונים ומחשבים ואולי מעצרים, אבל מאוחר מדי. בשנים האחרונות לא ראינו פעולות נחושות כאלה של רשות התחרות ומשרד הכלכלה. משרד הכלכלה ורשות התחרות צריכים להתעורר מיידית ולטפל באירוע של רשתות המזון והשיווק והספקים על בסיס שבועי. אם מישהו חושב שהאירוע הזה ייגמר בכנס של 50 מיליון ובארבע כתבי אישום למישהו והחגיגה תימשך, הוא טועה. הוועדה הזאת לא תאפשר את זה. אנחנו נדון בזה כל שבוע. אנחנו נציף את זה כל שבוע, אנחנו נחקור את זה, אנחנו נאסוף מידע מהשטח. אנחנו נצפה מרשות התחרות כל חודש לחקור, כל חודש לבדוק, ואם צריך להכריז על מישהו כמונופול, להכריז עליו כמונופול. אם צריך להכריז עליו כקרטל, להכריז כקרטל. רשות התחרות עומדת פה למבחן, ומשרד הכלכלה עומד פה למבחן. והוא צריך להפנות כוח אדם וזרקור ואכיפה אל רשתות השיווק ואל הספקים.